תחרויות אולימפיות ותחרויות ספורט מביאות לידי ביטוי את שיא היכולת הפיזית האנושית. אלא שהלחץ והתהילה דוחפים ספורטאים רבים להשתמש בעזרים חיצוניים. כל זאת על מנת לגבור על הקשיים. על תופעת שימוש בסמים בספורט נשמע מקובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופטית ומומחה לתזונת ספורטאים ומאמן כושר אישי. עד כמה נפוץ השימוש בסמים בקרב ספורטאים, קובי? הוא נפוץ מאוד. בכלל, בסוגי ספורט שונים ישנם מקצים מסוימים שמשתמשים בסמים שונים. בגדול ניתן לחלק את הקבוצות של הסמים האלה לשלוש קטגוריות עיקריות. הקטגוריה העיקרית זה סמים ממריצים, וחומרים ממריצים כגון אמפטמינים, אפדרין וכו'. הקטגוריה השנייה היא בעיקר תרופות יוצרות דם, כגון הורמון שנקרא אריתרופואיטין, או המסע דם שעושים מאותו ספורטאי. כלומר, אותו ספורטאי תורם דם. תורם דם. משאיר את הדם שלו בבנק הדם או באיזשהו מקום. נכון. ואחר כך, ממש לפני האימון, מחזירים לו את הדם בחזרה. מחזירים לו, ואז יש לו יותר בעצם נשאים של חמצן. היות וכדורית הדם האדומה היא בעצם לוקחת חמצן מהריאות אל הרקמות, אל השרירים. וכך בעצם הספורטאי זקוק לפחות נשימות באותו תקופת מאמץ, באותו זמן מאמץ. אז יש לנו סמים מעוררים, נכון? נכון. הסמים הסטימולנטים, הסמים השניים זה הסמים שיוצרי דם בעצם, מגבירים את האריתרופואיטין, כמו אותו הורמון שהכליה מפרישה, שייצר דם, והשלישי? והשלישי זה חומרים מנבוליים, כגון סטרואידים מנבוליים, שזה נגזרות של טסטוסטרון, של הורמון מין גברי, הורמון גדילה, יש היום גם כן הורמונים כמו IGF-1, זה אינסולין גלייגרו פקטור 1, אינסולין, שהם הורמונים מנבוליים, שהם בעצם מסייעים לבנות מסת שריר, ומשפרים את הכוח עקב כך. כן. עכשיו, הדברים האלה קיימים רק בעולם הספורט המקצועי או גם בעולם הספורט החובבני? הרבה חובבנים משתמשים בזה, הרבה ספורטאי אפילו סוף שבוע משתמשים בזה, עושים בזה שימוש לא נכון, ולכן ישנם גם כן הרבה תופעות לוואי. אנשים עושים בזה שימוש לא נכון, מאימונים מופרזים, מאימונים גבוהים. ספורטאי חושב, או בן אדם שהוא מתחכה לספורטאי, חושב שאם כדור אחד יגדיל אותו ביד סנטימטר במסת שריר, אז אם ייקח 2, זה יכפיל את התוצאות. והתשובה היא לא נכונה. עד כמה באמת ההורמונים האלה משפרים את ההישגים? הם משפרים לעין הקר. כשעושים בזה שימוש רפואי, אז המינונים הם יותר נמוכים. ספורטאים עושים בזה הרבה פעמים שימושים במגה דוזות, במינונים גבוהים יותר, ולכן גם תופעות הלוואי הם בהתאם. במקום לחזק את הגוף, הם למעשה לטווח ארוך הורסים את הגוף. נכון. נכון, וכתוצאה מתופעות לוואי מוגברות בעצם. עכשיו, תכף אנחנו נגיע לתופעות הלוואי, אבל בוא נגיד ככה, יש היום בקרה, לפחות בספורט המקצועי, אנחנו מבקרים אם האנשים לוקחים סמים או לא. אז אותם סמים סטימולנטים, אותם סמים שמגרים את מערכת העצבים, אותם ספידים לקבוצותיהם, אפשר לבדוק בדם. נכון. אבל אם אדם לקח, תרם דם, וממש יום לפני התחרות, הזליפו לו את הדם שלו בחזרה, את זה אי אפשר למצוא. נכון, אי אפשר למצוא, אבל בכלל, בסמים, כשמדובר בסמים, בדיקות סמים, יש בזה שני בעיות עיקריות. הבעיה הראשונה זה העיתוי, מתי בודקים את הספורטאי. כלומר, ספורטאי יכול לקחת, אם התחרות שלו היא לקראת סוף שנה, והוא מתחיל להשתמש בחומרים מנבוליים, למשל בתחילת שנה, אז כעבור כמה חודשים כבר לא יגלו את השרידים של החומרים האלה. אז עיתוי זה בעיה ראשונה. הבעיה השנייה זה עלויות יקרות. בדיקת שתן פשוטה אפילו, או בדיקת דם, יכולות להגיע $400 לכל ספורטאי. ולכן לוקחים מדגמים מכל ספורטאי בדיקות. יש כאלה שעושים את זה גם כן במהלך שנה כדי לזהות ספורטאים שמשתמשים, ולא רק לפני תחרות. אבל זה מדגמי שוב פעם. יש תחומים שבהם השימוש בסמים יותר נפוץ? תחומי ספורט, אני מתכוון? בעצם בכל סוגי הספורט זה נפוץ. סטרואידים מנבוליים הם נפוצים בכל סוגי הספורט, בעיקר באנאירובי, בספורטאים של זקוקים יותר לכוח, כמו מרימי משקולות, ספורטאים שמפתחי גוף, עדיפת כדור ברזל, ספורטאים שדורשים כוח פיזי, אבל גם אצנים למרחקים קצרים משתמשים בסטרואידים מנבוליים. אנחנו יודעים שהמתן של אריתרופואיטין, שזה אותו הורמון שמייצר יותר דם, או מתן של אינפוזיה של דם של הספורטאי לפני כן, היא משפרת את זרימת החמצן לרקמות ומאפשרת לו לפעול יותר טוב. מה עושים הסטימולנטים? מה עושים אותם חומרים, אותם ספידים שמגרים את מערכת העצבים? הם גורמים לספורטאי להתעלם מהכאב, הם משפרים את הסיבולת שלו לטווח ארוך. זה הרעיון הגדול שהם עושים, הם עובדים במנגנון הסטרס, כמו האדרנלין אצלנו בגוף, לכן תופעות לוואי שלהם, דרך אגב הרבה פעמים, זה רעד, זה דיכוי תיאבון, זה עלייה בלחץ דם, זה אפילו מצבים של מחלות לב, אם בן אדם יש לו איזו נטייה מסוימת, אז הוא יכול לקבל גם התקף לב וללכת, למות. עכשיו, איך אדם כמו שוורצנגר, כן, שאנחנו רואים שהוא, איך הוא הגיע לפורמה הזאת? הרי חלק גדול ממרימי המשקולות, זה לא, אולי זה פיזיולוגי, אתה מספר לי אתה, אבל יש פה תמיד תוספת של הורמונים. כן, יש כאן את האלמנט הגנטי כמובן, שאותו בן אדם צריך להיות עם אלמנט גנטי טוב יותר, כי ספורטאים שמשתמשים בחומרים אסורים יש הרבה.
אני מעריך שמעל 90%. העניין הוא עם מי נתפס בעצם בזה. ארנולד שוורצנגר, שנתת דוגמה, הוא כבר הודע במצב, הוא כבר הודע שהוא השתמש בסטרואידים אנבוליים. ועדיין, לפני כמה שנים תפסו אותו שהוא מביא הרמון גדילה כשהוא נסע לטיול, נדמה לי, לאוסטרליה. כן, זה לא שוורצנגר, זה סילבסטר סטלונה. נכון, סליחה. והוא לקח את זה לשימוש עצמי מן הסתם, לא לסחר, כי לא חסר כסף. הוא לוקח את זה למטרות של אנטי-אייג'ינג וגם קצת לפיתוח גוף. כן, כשאנחנו יודעים שאנטי-אייג'ינג זה בעירבון מוגבל, נכון. אתה עוזר, ואולי זה גם יכול לזרז צמיחה של גידולים סרטניים, אם הם כבר נמצאים בגוף. לכן בקונטראינדיקציה שלוקחים הורמון גדילה. מה לגבי טסטוסטרון, שזה אותו הורמון המין הגברי? הוא גם כן משפר, בכלל, הוא משפר תגובות אנבוליות בגוף, אבל הוא גם כן יכול לגרום לשגשוג של תאים, גם אם יש נטייה לסרטן הפרוסטטה או משהו כזה, אז זה גם כן קונטראינדיקציה, כלומר לשימוש בתרופה הזאת. אבל ספורטאים בדרך כלל הם אנשים צעירים, שלהם אין את הבעיות האלה בדרך כלל. אנשים מבוגרים צריכים להיזהר מזה יותר. מצד שני, אתה יודע שאם אדם לוקח טסטוסטרון כטסטוסטרון, זה גורם לאשכים להיות יותר קטנים. נכון, זה אחד מתופעות הלוואי הנפוצות. אצל ספורטאים שמבצעים בזה שימוש של סייקלים, של מחזוריות של שימוש בזה, בדרך כלל משתמשים בזה לטווח של 3 ו4 חודשים ברצף, ואז עושים הפסקה כדי שהגוף יתאושש בעצם וימחזר את רמות הטסטוסטרון לרמות נורמליות. וגם כאן משתמשים בתרופות אנטי-אסטרוגניות ותרופות שמגבירות את ייצור הטבעי של הטסטוסטרון, כמו פרגניל, שזה HCG, בעצם להגביר את הייצור. אתה יודע, מה שלי מפריע ומה שאותי מפחיד כרופא, זה בעיקר שבמכוני הכושר וגם בארץ, מתחת לשולחן, מוכרים כל מיני חומרים ממריצים, כל מיני אמפטמינים, כל מיני זריקות טסטוסטרון. יש שוק שחור וכל מיני תופעות, אפדרין למשל, שאלה תופעות שמזיקות לגוף. נכון. נכון, זה דבר נפוץ. חלק מתופעות לוואי של שימוש באפדרין, למשל, זה כמובן עלייה בדופק, יתר לחץ דם, ישנם מצבים אפילו שאם בן אדם יש לו איזה נטייה לאנוריזמה במוח, אז קריאה של קלידם אפילו. זה חומר מסוכן, דופק, זה כמובן. חומר מסוכן, כן. כן, בהחלט. אנחנו יודעים את זה כתרופה, זה מסוכן, ואנשים מוכרים את זה במכוני כושר מתחת לשולחן, ומשכנעים את האנשים לקחת את זה. נכון, פה בארץ דרך אגב הפסיקו לייצר את זה, אז בזמנו חברת רקח הייתה מייצרת את זה, עכשיו כבר לא מייצרים את זה. אבל זה לא מפריע להם להביא מחוץ לארץ, לקחת מחיר משולש ולמכור את זה לילדים שלנו בגילאי 15, 16 ו-17, שלא נדבר על מבוגרים יותר. נכון מאוד, והרבה אנשים עושים בזה שימוש בעיקר למטרות של חיטוב, של דיאטה, של הרזייה, במקום בעצם לשמור על תזונה נכונה. אז זה הדרך הקלה. יש סמים שהם נחשבים לחוקיים בספורט? ישנם, אם אפשר לקרוא לזה סמים, זה תוספי מזון שהם חוקיים בספורט. למרות שיש תוספי מזון שהם פרו-הורמונים שהם כבר לא חוקיים בספורט. כמו מה למשל? כמו למשל DHEA, DEA. כן, DHEA זה הורמון, זה נכון, נכון, אבל הוא נמכר באינטרנט כתוסף מזון, בחול כתוסף מזון, ואפשר לקנות אותו בלי מרשם רופא. העניין הוא שהוא בעצם מעלה את רמות הטסטוסטרון, ואז בן ספורטאי יכול להיחשל בבדיקת לגילוי טסטוסטרון. ויש הורמונים אחרים שהם חוקיים. מה עם ג'ינסנג למשל? ג'ינסנג הוא חוקי. הוא צמח שהוא חוקי, ישנם, עד לא מזמן היה גם בעיות עם קפאין. ספורטאי שהיה שותה 4 או 5 כוסות קפה שחור, הוא היה נכשל במקצה שלו, כי זה נחשב לסם. כי זה סם שהוא סתם מגרה את המוח, סטימולנט של המוח. נכון, גם אנשים שלוקחים דרך אגב תרופות אחרות, כמו ונטולין, אם אין לו אישור מהרופא. אז הסמבוטמול הוא גם כן מגרה את המערכת העצבים. ורואים ילדים שלוקחים לפעמים מספר פאפים של ונטולין, רואים שהם נמצאים באישק. נכון. תודה רבה לקובי עזרא, וגם תודה רבה לדוקטור אורי בלה, ורבותיי, אל תיתנו לילדים שלכם לקנות כל מיני תוספי מזון סמיים במכוני כושר.